הערב התקיימה הפגנה מול בניין שגרירות בריטניה בתל אביב. המפגינים קראו לשחרורו של העיתונאי ופעיל הימין טומי רובינסון, שנעצר לאחר שסיקר פרשה בה מעורבים מוסלמים, הנאשמים בעבירות מין בקטינות, על הפרשה שמסירה את בריטניה בכתבתה של עדי דניאל. פרשה חדשה מטלטלת את הממלכה הבריטית. במהלך סוף השבוע האחרון נעצר העיתונאי ופעיל הימין טוני רובינסון לאחר שעל פי החשד דיווח לצופיו על פרשת שידול לזנות של קטינות בה מעורבים מוסלמים. לפי המשטרה המקומית, רובינסון נעצר בטענה כי הפר את השקט הציבורי. מאז נעצר רובינסון הוטל איפול מוחלט על דבר מעצרו. מקורביו של רובינסון מתעקשים כי באופן חריג מיד עם מעצרו הופעל נגדו עונש מאסר על תנאי של 13 חודשים. לפי שעה, הרשויות בבריטניה מסרבות לאשר או להכחיש את הדברים. A man that has stood up and fought for our values for years has been jailed simply because he was reporting on Muslim grooming gangs in the UK. מאות אזרחים בריטים יצאו לרחובות והגיעו עד לביתה של ראש הממשלה תרזה מיי. Anybody who cares about freedom of speech, who loves our democratic free way of life in the western world, need to understand this is an attack on us. Doesn't matter if you're a left winger, right winger. גל המחאה סחף פעילים ברחבי העולם שנרתמו למען רובינסון. וגם בישראל הפגינו הערב עשרות מול בניין השגרירות הבריטית בתל אביב. I have all of the signs written here. Israel for Tommy. Free Tommy Robinson. הפוליטיקאים בבריטניה בינתיים נמנעים מלהגיב, אך מקרה כזה של השתקת עיתונאי המסקר פשעים בהם מעורבים מוסלמים, עלול להוציא מן הבקבוק שדים שלא יחזרו אליו בקרוב.